שתי המדינות לעשות מהלכים תוך נטילת אחריות לגורלו של העולם, אחרי השינוי המוחלט בחברות שלהם, גרמניה בעיקר. דוקטור אבי בקר הוא מומחה לדיפלומטיה בינלאומית ובקרת נשק באוניברסיטת תל אביב. הנה שרת הביטחון של שרת הצבא, שרת הביטחון היא נקראת בגרמניה, אומרת, אנחנו מדינה אחרת עכשיו, אנחנו צריכים ליטול אחריות. ארצות הברית כנראה מתפרקת מהרבה מהאחריות שהיא נטלה על עצמה עד היום, והגיע הזמן שגרמניה תמלא את חובותיה לקהילה הבינלאומית. כן, זה גם קרה דרך אגב במינכן, באותה ועידה לביטחון. אנחנו התעסקנו בעניין קרי, בעניין הישראלי, אבל מתחוללת מהפכה שקטה בתחום הצבאי הזה ביפן, במזרח אסיה וגם כן בגרמניה. הופיע שם בין היתר, גם הופיע הנשיא, גם הופיעו שר החוץ, הופיעה שרת ההגנה החדשה, זה בעצם נאום הבתולים הראשון שלה כשהיא מופיעה שם במינכן. היא רופאה, הרקע שלה, יש לה 7 ילדים, היא עסקה לפני זה רק בענייני רווחה, הדבר האחרון שהיית מצפה משרת הגנה, אבל בכל אופן נתנה נאום פרוגרמטי מקיף, שבעצם מדבר על מחויבות גרמניה עכשיו להרחיב כמה שיותר את הפעילות הצבאית שלה מעבר לים. הטענות שהיא השמיעה, ולאחריה גם שר החוץ, שבעצם היום... היא לא אמרה, נדמה לי, כמה שיותר. היא אמרה בהתאם למתחייב בזהירויות המתבקשות. כן, לא, אבל בהחלט השתמע גם משני הנאומים שהם הולכים, אמרו שגרמניה לא יכולה לשמור על עצמה כמדינת פריפריה בשעה שיש משברים בעולם, והיא צריכה להתערב, והיא בינתיים הם מדברים על כוחות... אבל זה בניגוד לרצון העם הגרמני. העם הגרמני דווקא שבע רצון מזה שגרמניה לא מפעילה צבא בשום מקום. מדובר על בערך 60% על פי הסקרים שדוגלים עדיין במשנה הפציפיסטית כתוצאה ממלחמת העולם השנייה, אבל כבר מתרחש תהליך של שינוי שנובע בראש ובראשונה בגלל הירידה בהשפעתה ובכוחה של ארצות הברית ביבשת ומעבר לים בכלל, והם מדברים בהחלט על הצורך להיכנס לפעילות בכוחות האו"ם. היא דיברה במפורש על המשבר בסוריה, ששם גרמניה תעסוק בפירוק הנשק הכימי, על מאלי ועל הרפובליקה של מרכז אפריקה, אבל באופן כללי גם כן על הצורך בעצם גם כן להתחמש, והנשיא, גם נשיא גרמניה, נתן נאום מאוד דומה במקביל, ואמר שגרמניה צריכה ליטול על עצמה אחריות. כשם שהיא נוטלת על עצמה אחריות פיננסית בפתרון בעיות האיחוד האירופי, באותה מידה היא גם צריכה להוביל גם כן שינוי בהיערכות צבאית באירופה. איך יהיה היחס של ארצות הברית, של מדינות אירופה האחרות, לזה שפתאום צבא גרמני יופיע בכל מיני עימותים, בכל מיני סכסוכים? תאר לך שגרמניה מציעה את עצמה. זה לא כל כך מפתיע. למשמר ירדן. זה לא כל כך מפתיע את העולם, זה לא כל כך מפתיע את העולם, כי גם ארצות הברית היום מוכנה שמדינות בנות ברית יטו כתף למאמץ, כי ארצות הברית איננה מוכנה להתערבות גלובלית. כתבו לאחרונה מאמר מעניין בארצות הברית על ההבדל בין היררכיה לאנרכיה. כשאנחנו מדברים על גיאופוליטיקה, אז אין לנו בעצם וקום. אנחנו יכולים לדבר בנושאים של זכויות אדם, על שוויון בין ישויות, בין בני אדם, אבל לא ביחסים בינלאומיים, לא בגיאופוליטיקה. ברגע שאין היררכיה ברורה ביחסים בינלאומיים, אז יש אנרכיה. ואני חושב שזה הוואקום שאליו נכנסת עכשיו גרמניה, ובאותה מידה גם יפן, דרום קוריאה ואוסטרליה, באגף השני של כדור הארץ, גם כן היום מגדילות את תוצאות הצבא, וגם יפן עוברת את הטאבו הידוע של כוחות הגנה, אפילו מדברת בכל היום על התחמשות גרעינית. מה היכולות של הצבא הגרמני היום? צבא חזק, גדול? הצבא לא כל כך חזק, אנחנו מדברים על סדר גודל של כמעט 200,000 חיילים, מדובר על גיוס של מתנדבים, לא עדיין מדובר על גיוס חובה, אבל יש נכונות ציבורית, יש עדיין את הרוב, אבל יש בהחלט הלכי רוח בתוך גרמניה, למשל התמיכה עכשיו בפעילות באוקראינה, שהיא גם כן מעוררת קצת מחלוקת. סך הכל היום גרמניה תומכת בפלגים די ימניים, חלקם קיצוניים, שעושים את המרד הזה בתוך אוקראינה נגד השלטון, בגלל שהיא רואה את עצמה כמעצמה אירופית שצריכה להבטיח את האגף הזה מפני התפשטות רוסית. ובהחלט לא רק מרקל, אלא למשל שר החוץ הגרמני, שטיינמאייר, שהוא מהמפלגה הסוציאליסטית,
בהחלט תומך מובהק בתחום הזה, ומדינה כמו צרפת, אם אתה שואל על אירופה, הולכת לאורך כל הדרך בשותפות הזאת עם גרמניה להגדיל יותר ויותר מעורבות צבאית באפריקה ובמקומות אחרים בעולם. כן. בינתיים יש חיילים גרמנים באפגניסטן, נדמה לי 6,000 או 7,000? כן. הייתה התערבות בבוסניה? הייתה תמיכה לוגיסטית בלוב, נדמה לי, אבל היא התנזרה מהתערבות ממש? כן, בלוב הייתה נקודה מעניינת, כי בלוב עדיין אנחנו רואים את השאריות של המשקעים של מלחמת העולם השנייה. גרמניה סירבה להצביע בעד החלטת האו"ם, שבעצם נתנה את הגושפנקה להתערבות הידועה הזאת בלוב שהביאה להפלתו של קדאפי. אבל אחרי זה התעורר ויכוח ציבורי, וברור לנו עכשיו שעם המינויים החדשים בממשלה, והממשלה החדשה של אנג'לה מרקל הולכת לקראת שינוי. שינוי שהוא די מהפכני בתפיסה הגרמנית. כן, תודה רבה לך, דוקטור בקר. ועדת אלאלוף מכונסת כדי לנסות להתוות דרכים למלחמה בעוני. עד כה לא התפרסמו הפרוטוקולים שלה, ועכשיו התפרסמו, והם מעוררים מחלוקות. פרופסור דני גוטווין הוא מומחה להיסטוריה כלכלית חברתית באוניברסיטת חיפה, והוא